כן, לגמרי חלום. ירדן שועה, עד 2028 בבית"ר ירושלים. מתאים לך? מתאים לי מאוד האמת. כשאתה רואה ילד עם החולצה של שועה היום. מרגש אותי כל פעם מחדש, משמח אותי מאוד. המועדון הזה יוצא ממני דברים אחרים. עכשיו אותי נטו בית"רי. יואו, זה ישר. ברוך הבא. תודה רבה. ספר לנו איך ההרגשה שלך. אני באמת נרגש לעמוד פה, ומחכה שיום עונה טובה. אני חושב שאני אגרום למועדון הזה הרבה נחת. וכמובן אמרתי אולי גם איזה תואר קטן חשוב השנה, שכמובן שהעודים ישמחו ולהם טוב בלב. ישן? כמה זמן זה? 4 שנים? איך זה מרגיש? בסופו של דבר זה די התגשם. סוג של נחת כזה, שמחה, שלא אמרתי סתם דברים בסופו של דבר. אולי רק בגביע השנה, בסופו של דבר הבאנו גביע בסופו של דבר. זה משמח שאתה רואה דברים כאלה. שאתה לא אומר סתם דברים, וזה באמת קורה. אם היית יכול לשלוח מסר לירדן לפני 4 עונות ועכשיו? הוא צריך לעבוד יותר חזק ולסתום אוזניים, עדיף לו. האופי שחיזקתי, שאני רוצה להצליח יותר ממה שרציתי מכל שנה אחרת. מי הוא ירדן? אני חושב שיגידו מצחיק, אני חושב אהוב. אני לא רוצה לצאת שחצן, אבל נראה לי שיגידו טיפה אהוב. אתה מרגיש כבר סמל? אני לא הייתי אומר שאני מרגיש סמל, לא כדי לזלזל אולי בקהל שאומר את זה או משהו, אבל אני רוצה לבנות את זה עוד יותר, לתת פה חותם גדול. אתה יודע, עדיין לא לקחתי פה אליפות, יש לנו רק גביע. בעזרת השם נשאף גם לשם. הרגע הכי משמעותי, גול מיוחד שלי נגד באר שבע, שמיוחד מ-30 מטר. לחיבור. לחיבור. כן, היה גשם חזק. האוהדים של בית"ר זה חלק בלתי נפרד מהמועדון הזה, זה אולי כל המועדון כולו. תסתכל רגע על המצלמה, מה היית רוצה להגיד להם כזה? שבזכותכם אני פה, ואני אשאר פה לעוד הרבה זמן, ואני אוהב אתכם.